תושבי דירה ברחוב ירחיאני ביפו הופתעו לגלות כי דירתה מוצעת למכירה. חברת הדיור הציבורי עמידר הציגה אותה היום ליזמי נדל"ן. זכויות הבנייה מדברות פה על 284 מטר עיקרי. לצד היזמים הגיעו גם מספר רב של פעילים ופעילות חברתיים שניסו לשכנע את היזמים לוותר על הרכישה. אז מה, אתה מעוניין בנכס? אתם באמת רוצים להיכנס לבית ולהוציא משם אנשים? יש פה אנשים שזה הבית. הם מגינים ולא מגינים. מגינים עליך שגר בהוד השרון, על ערבים מיפו לא מגינים. זה לא תופס, אצל ערבים מיפו זה לא תופס. אין דיין, יש אקדח. אנחנו כאן כי עמידר הוציאה מכרז שבו היא מוכרת את הנכס. שנמצא פה מאחורה. זה נכס שהוא בעצם נכסי נפקדים. עמידר מנהלת אותם בשביל רשות הפיתוח, כן? ולאט לאט היא נפטרת ממנו. היא מוכרת אותם ליזמים פרטיים, וככה היא מייצרת כסף. כסף שלא הולך כדי לייצר דיור ציבורי, אלא הוא הולך פשוט לידיים, זאת אומרת, הנכסים לידיים פרטיות, והכסף נבלע בתוך הממשלה. חשוב להדגיש שרשימת זכאי הדיור הציבורי אשר טרם שוקנו הולכת וגדלה. ומכירת נכסים של החברות המשקנות תחריף עוד יותר את הבעיה. זוהי רק דוגמה נוספת לתופעה בחברות הדיור הציבורי מעדיפות להרוויח כסף מאשר לעשות את העבודה של השמה הם הוקמו, לעזור למעוטי היכולת. אני גר פה כבר 12 שנה. אני חי פה, אין לי איפה ללכת.